בואו נשמע אותו אחרי זה נדבר. קדימה. מושג מה זה, כאילו... כן, אוקיי, הוא אומר, יום אחד הוא הביא את זה, זה נראה כמו איזו... אוקיי, לא חשוב.
תסביר לי, יש לך, הצליל שלך, השירה שלך, זה משהו חד פעמי, ייחודי. מה מעורבב פנימה? איזה חומרים... כל הפסיכים הם זה חד פעמי. כאילו, תודה. אבל מה יש במוזיקה הזאת? איזה חומרים? איזה מוזיקה שמעת בתור ילד? כמעט הכל. כמעט הכל. מוזיקה הודית, מוזיקה אלג'יראית, מוזיקה קלאסית, מוזיקה ישראלית, ובעיקר אבא שלי פה נמצא, אבל בעיקר אותו, הוא ככה ישר ומנגן. הוא עכשיו, הוא שמע את זה, הוא בטח ברח, הוא לא פה. עכשיו הוא בא... את זה הוא שמע, והוא אמר לי שהוא... כן, אוקיי. כן. והכל מעורבב פנימה, נכון? נדמה לי. אני חושב שכן, כן. תראה, בסלט טוב ובכל דבר זה, יש... מה שעושה את כל העניין זה התבלין. אוקיי. אז אני לא יודע מאיפה בא התבלין הזה, אבל הוא ישנו, כאילו... אוקיי, אבל הביט עיניים מעלה, אמר. לא יודע מאיפה בא התבלין הזה, אבל העיניים למעלה. אבל הוא בא. יפה, יפה, יפה נורא. אוקיי, בוא נשמע עוד מהדבר הטוב הזה. ברשותך, זה מהדבר הטוב הזה. יש אישה מאוד מאוד נחמדה שמאושפזת בבית חולים הדסה. זכיתי לבקר אותה היום, אימא לשני ילדים, אחרי השתלת מוח עצמות. ואנחנו מאחלים לה, היא צריכה לקבל תשובות מחר. שתשוב בשלום למשפחתה ולילדים הקטנים שלה, והשיר הבא המוקדש לה, ושיהיה ברכה והצלחה. אמן ואמן. אמן ואמן. מטשטשות לי את שביל הזהב מתנגנות בי משקרות לי מציקות רציתי להבין קצת להרגיש איזה ערך ושמחתי עלייך שאת תגלי לי את הדרך ונשמתי אוויר מזוהם והלכתי בערך התהלכתי שולל עד לך אני רואה, אני מרגיש, אני רוצה, אני אדיש, אני חכם, אני יכול, אני גיבור כל כך גדול, הכל אני, אני הכל, אני חזק, אני בתוך בועה, סתם מנופח בלי שום ערך, וידעתי בסופו של דבר היא תתפוצץ לי בדרך התביישתי כמו מצורע, הרגשתי בערך והלוואי שזה הכל עד לכאן והלוואי שזה הכל עד לכאן אנשים ישנים, משתגעים, מתנסים, רוקדים ונשרפים של ירמח להשתגע להתבדח סתם כי מישהו רצה כל כך להרגיש כמו איזה מלך ושמח רק עלייך שאת תגלי לו את הדרך ואמרת לו שהוא מיוחד איך הוא אוהב שאת משקרת הזיות הזיות עד לך השם זה הכל עד לכאן